תודה רבה ליוחנן על האירוח גם של המכון הישראלי לדמוקרטיה, נשיאת העליון, דורית בייניש, חברי הכנסת סגלוביץ' ואלהרר, כל חבורת הפרופסורים הנכבדת שנמצאת פה. שתי מסעיות דוהרות זו לכיוון זו על גשר צר. המשפט והפוליטיקה משני הצדדים תהום, ובמקום ללחוץ על הברקס, הנהגים לוחצים על הצופר ומגבירים מהירות. האם ניתן עדיין לעצור את זה? האם העימות הוא בלתי נמנע? התשובה היא כן. הקונפליקט בין עולם המשפט לעולם הפוליטי הוא אכן בלתי נמנע. הוא מתקיים בעוצמות כאלה ואחרות בכל רחבי העולם הדמוקרטי. אנחנו לא צריכים למנוע את הקונפליקט. אנחנו רק צריכים לנהל אותו ולוודא שאין נפגעים. בגרסה הבריאה שלו, הקונפליקט הזה מחושב לתוך הנוסחה הדמוקרטית. הוא בלתי נמנע מפני שהמשפט והפוליטיקה פועלים לפי כללים שונים לגמרי. עולם המשפט עוסק בחתירה אל האמת. זה הטבע היסודי שלו, זה משחק סכום אפס. שני מתדיינים נכנסים לחדר, כל אחד אומר את הטיעונים שלו ובית המשפט פוסק, ובית המשפט אינו יכול להכריז על תיקו. מרגע שהוא לקח על עצמו את התיק, הוא ידון בו עד שהוא יגיע להכרעה על פי החוק. בלי זה אין סדר, אין יציבות, אין מערכת כללים. הוא לא רק מחליט מי צודק ומי לא צודק, הוא גם מגדיר מה מותר ומה אסור. בגלל זה אין חברה אנושית שאין בה משפט. הכנסת שבה נכתבים החוקים פועלת הפוך. חוק טוב, חוק שחשבו עליו וטיפלו בו, לא עוסק בערכים מוחלטים. אני שמרן מתון, כך שאני לא מאמין בהנדסה חברתית, אלא באיזון נכון בין אינטרסים סותרים. החוקים הטובים לא עוסקים בצדק, הם עוסקים בבני אדם. בחולשות שלהם, בעקרונות שלהם, בסתירות הפנימיות שמעסיקות אותם. בני אדם הם לא מושלמים, והחוקים שהם כותבים לא מושלמים. רוב החוקים הם פוזיטיביים, הם מעוניינים לשפר את מצבנו ברגע נתון, למול מצב נתון, וחוקים מטבעם שואפים לא להיות פסקניים, אלא להיות מאוזנים. חוקי המיסוי שלנו למשל, שזה נושא שהתעסקתי בו לא מעט בתור שר האוצר, לוקחים בחשבון שאם ייקחו מאנשים מיסים בגובה מסוים מהכנסתם, הם ישלמו אותם. אם יעלו את המיסים יותר מדי, אנשים יתחילו לרמות. אז החוק מאזן בין ערכים. הוא עונה על שאלות, כמה כסף המדינה צריכה, איך מעודדים אנשים להצליח, בזמן שהם יודעים שככל שהם יצליחו יותר, ייקחו מהם מס גבוה יותר. מה יגרום לאנשים ישרים לרמות? החוק עוסק בשאלה מהי סולידריות והאם סולידריות היא עניינה של המדינה או שעדיף להשאיר אותה לקהילה. כל השאלות המוסריות הגדולות האלה מקופלות לתוך חוקי המס שלנו, שזה באמת הנושא המשעמם ביותר עלי אדמות. תארו לכם מה קורה לחוקים שעוסקים בעניינים נפיצים באמת. אז העולם הפוליטי כותב חוקים שמאזנים איכשהו בקושי בין דת למדינה, בין קואליציה לאופוזיציה, בין עשירים לעניים, בין ימין לשמאל. והעולם המשפטי מפרש את החוקים האלה מתוך שאיפה לצדק וסדר חברתי. הקונפליקט הוא בלתי נמנע. השאלה אם אנחנו מחמירים אותו או שאנחנו מנהלים אותו. והתשובה, כמו שאתם יודעים היטב, היא שאנחנו מחמירים אותו. המסעיות מגבירות מהירות. רוב האשמה מוטלת על המסעית הפוליטית. היא איבדה שליטה, היא איבדה את הבלמים. המופע של ראש הממשלה על מדרגות בית המשפט היה בלתי נסלח ובלתי נסבל. העובדה שיו"ר הכנסת הקודם התפטר וסגר את מליאת הכנסת כדי לא למלא אחר צו של בית המשפט העליון, זה תקדים שאסור שיחזור. היום שבו המערכת הפוליטית במודע תסרב לקיים צו של בית המשפט, הוא גם היום שבו ישראל תצא ממעגל המדינות הדמוקרטיות. ההתנהגות הזו לא קשורה לאקטיביזם שיפוטי, היא לא קשורה להלכת האדם הסביר, לא לזכות העמידה ולא לפסקת ההתגברות. זו עבריינות. זו התקפה חזיתית על יסודות המשטר שלנו.
וההתקפה הזו היא לא רק מסוכנת, היא גם מונעת דיון שהוא בעיניי הכרחי בבלמים ובאיזונים של השלטון הישראלי. היא לא מאפשרת לנו לתקן את מה שכן טעון תיקון. אני מוצא את עצמי פעם אחרי פעם, בדומה לרבים מחבריי, כל אלה שנמצאים פה עכשיו, מגינים על מערכת המשפט באופן גורף, מפני שהיא מותקפת באופן גורף. יש לי ביקורת על מערכת המשפט. אני לא חושב שהכל שפיט, אני לא חסיד של הלכת האדם הסביר. בעיניי היא הרבה יותר מדי סובייקטיבית. אני כן חושב שאפשר וצריך לבחון הגבלות על זכות העמידה. אין שום רע בביקורת על מערכת המשפט. אבל אני יודע, לא חושב, יודע מעל לכל צל של ספק, שבימים אלה, כל מילה שאני אגיד בנושא תנוצל לרעה, תוצא מהקשר, יעשו בה שימוש כדי לפגוע בבית המשפט. לשלטון הנוכחי אין עניין לשנות או לשפר את היחסים בין הרשויות. הם רוצים לכופף את בית המשפט, ואני מסרב לעזור להם. למדינת ישראל יש ממשלה, ובעיקר ראש ממשלה, שבזים לחוקים ולכללים. הם לא חושבים שהחוקים והכללים חלים עליהם. הגורם היחיד שמפריע להם לעשות מה שהם רוצים הוא בית המשפט, אז הם הכריזו מלחמה על בית המשפט. אם זו מלחמה, אני בחרתי צד. אני בצד של בית המשפט. במלחמה כמו במלחמה אתה שם בצד את כל הרפורמות הזהירות שנועדו לימי שלום. יש פה כוחות אפלים שמנסים לדרוס את בית המשפט ב-D9, חלק בגלל הרצון לדרוס זכויות אדם בגלל סיבות לאומניות, אחרים בשביל להציל את ראש הממשלה מהכלא. אז לפיכך העמדות שלי, שמיד אני אפרוס אותם בקווים מאוד כלליים כדי לא להאריך מדי, לא נועדו לעכשיו. אי אפשר לעשות רפורמה מקיפה בעולם המשפט כשראש הממשלה הוא נאשם בפלילים חמורים. כשאתה לא יכול לקיים דיאלוג בכנסת בין קואליציה לאופוזיציה, מפני שלך תדע מה המניעים האמיתיים של הצד השני. האם זו באמת דעתם או שעושים לך תרגיל שיגמר בפסקת התגברות שתוביל לחוקי חסינות. ההתקפה המתוזמרת על בית המשפט דוחה את התהליך, אבל היא לא מבטלת את הצורך בו. מדינת ישראל מעולם לא סיימה את הסדרת היחסים בין הרשויות. אין לנו חוקה, חוקי היסוד שלנו לא הושלמו, היחסים בין הרשויות לא הוסדרו. התוצאה היא שהתורה שבעל פה השתלטה פה על התהליך. אם החוקים שלנו נקבעים בחופזה ובלי מחשבה, לא פלא שבית המשפט נאלץ או מרשה לעצמו, תלוי את מי שואלים, להתערב בהם כמעט באותה חופזה. זה לא בריא לאף אחד מהצדדים. האיזון הנכון הוא שהכנסת תחוקק באופן הרבה יותר רציני, ואז יהיה לה הצידוק המוסרי והמעשי להגיד לבית המשפט להיות הרבה יותר זהיר לפני שהוא מבטל או משנה חוקים. אם אנחנו רוצים להסדיר את היחסים בין הרשויות, אנחנו צריכים להסדיר קודם או להשלים שני נדבכים מרכזיים בחוקי היסוד של מדינת ישראל. הראשון הוא הגדרתו של חוק יסוד. מהו חוק יסוד? מהי סמכות בית המשפט לגביו? השני הוא השלמת החקיקה שנוגעת לזכויות אדם. אז הנדבך הראשון, גם יוחנן הזכיר את זה, הוא החלטה איך עובד חוק יסוד, מה ההבדל בינו לבין חוק רגיל. ישבתי השנה בוועדת הכנסת, בזמן שהיא שינתה את חוק יסוד הממשלה, שינוי חפוז חסר אחריות שנועד לפתור בעיה פוליטית, זמנית, מקומית. יואב וקרין שנמצאים פה איתנו היו איתי באולם. מי שהוביל את התהליך היה יושב ראש ועדה זמני, חבר הכנסת איתן גינצבורג. זה היה החוק הראשון שהוא עסק בו בחייו. לא היו בפנינו תקדימים, לא מישראל ולא ממדינות אחרות, כי בשום מדינה בעולם איש לא העלה בדעתו את הרעיון המשונה של ראש ממשלה חליפי. יותר מכל דבר אחר, הייתה שם קלות דעת. חוסר כבוד מוחלט לחקיקה, לתהליך החקיקה, למשמעותם של חוקי יסוד. זה היה תהליך שלא היו בו איזונים ולא היו בו בלמים. הייתה בו רק הפוליטיקה של הרגע, של הצורך המיידי. הם עשו את זה כי הם יכולים. כי בעצם חוקי היסוד שלנו לא מעוגנים ולא משוריינים. חלק מחוקי היסוד שלנו אפשר לשנות ברוב של 2-1, ואפשר לבטל אותם ברוב של 2-1. חוקי יסוד אחרים
אפשר לשנות ברוב של 61 ח"כים, ו-61 ח"כים יש לכל קואליציה, רעועה ככל שתהיה, אחרת היא הייתה נופלת. כשהכנסת לא לוקחת ברצינות את החוקים שלה, היא לא מצליחה להבין למה בית המשפט כן לוקח אותם ברצינות. למה הוא מבטל לחוקים בגלל פרשנות מלומדת ומעמיקה של אותם חוקי יסוד שהפוליטיקאים מעקמים ומעוותים בכל פעם שמתחשק להם. את זה צריך לשנות. הצעת חוק יסוד החקיקה שאותה הגישה חברת הכנסת קארין אלהרר ב-2019 מציעה שחוקי היסוד יחוקקו ברוב של 80 חברי כנסת ויהיו משוריינים ברוב של 80 חברי כנסת. זה אומר שחוקי היסוד שלנו ייכתבו בידי הקואליציה והאופוזיציה ביחד. אני יודע שזה נשמע היום כמו מציאות בלתי אפשרית, אבל בדיוק בשביל זה קיימים חוקי יסוד. בדיוק בשביל זה מדינה יוצרת חוקה כדי לשנות מציאות, כדי ליצור נורמות שלפיהן מתנהלת מדינה. להגדיר את הכללים שלפיהם אנחנו צריכים לחיות, להגדיר את האתוס המשותף שלנו, את כללי המשחק שלנו, את המקום שלנו בין האומות הדמוקרטיות. בארצות הברית, שוב יוחנן הזכיר את זה, אם רוצים לתקן את החוקה צריך רוב של שני שליש גם בבית הנבחרים וגם בסנאט. חוק יסוד צריך להיכתב בידי הקואליציה והאופוזיציה ביחד, כי אנחנו חיים פה ביחד. אנחנו לא רוצים שהצד השני ייעלם, כי אם הוא ייעלם זה אומר שישראל היא כבר לא דמוקרטיה. אני לא רוצה לחיות בעולם שבו כולם חושבים כמוני. אני כן רוצה לחיות בעולם שבו אנשים שחושבים אחרת ממני מעצבים איתי ביחד חיים משותפים. הנדבך השני שצריך לתקן או להשלים הוא החקיקה הנוגעת לזכויות אדם. היום כשאנחנו אומרים זכויות אדם, עצם הביטוי הפך להיות מיד נתפס, משהו שנתפס מיד כניסיון של שופטים שמאלנים לכרסם בכוחה של המדינה. קודם כל ברמה הערכית אני רוצה למחות על הרעיון שאין לימין ואין למרכז מה להגיד על זכויות אדם. יש לנו בהבדל אחד, בעיניי לא מדובר רק על זכויות אלא גם על חובות, זה הולך ביחד. הדיון בחוק הגיוס למשל הוא לא רק דיון על זכויות אזרחיות, הוא גם דיון על חובות. החיים ביחד בחברה האנושית לא עוסקים רק בזכויות, הם עוסקים גם בחובות. הזכויות שלנו, זה ישעיהו ברלין, תמיד מטילות חובה על אחרים. לענייננו, הסיבה שהשופטים מתערבים בנושא זכויות אדם וחובות אדם היא דווקא בגלל שאין חקיקה ברורה. זה מה שמרחיב את הפרשנות, זה מה שיוצר את האקטיביזם. מי שמתנגד לאקטיביזם השיפוטי צריך לקחת אחריות על זכויות אדם. מי שלא רוצה שבית המשפט יתערב, שיתכבד ויקבע סטנדרטים ברורים. זה ברור לי דווקא במקומות שבהם אני לא מסכים עם בית המשפט, שבהם הביקורת שלי עליו גדולה. פסקי דין שבתפיסתי לא צריכים היו לבוא לעולם, הגיעו מפני שיש בור גדול בחוקי היסוד שלנו. פסק דין ג'נין ג'נין, שהוא בעיניי שגוי ורעוע, אולי לא היה בא לעולם, אם חופש הביטוי שלנו וגבולותיו היו מוגדרים ומעוגנים בחוקי היסוד, ואם היו לחופש הביטוי גבולות גזרה ברורים. כל הסאגה המשפטית סביב חוק המרכולים הייתה נמנעת אם חופש הדת והחופש מדת היו מעוגנים ומוסדרים בחוקי היסוד שלנו. הפוליטיקה לא מגיעה להסכמות בנושאים הנפיצים האלה מפני שהרבה יותר קל לחבוט בבית המשפט. הרבה יותר קל להשאיר את הבור הזה במרכז החקיקה ואז להתלונן על זה שהשופטים מתערבים. אם אנחנו, הפוליטיקאים, רוצים להחזיר לרשות המחוקקת את כבודה ועוצמתה, צריך להתחיל בזה שנעשה את עבודתנו. נעגן ברוב של 80 ח"כים את חוקי היסוד הקיימים, נעביר ברוב של 80 ח"כים את הפרקים החסרים בחוקי היסוד שלנו, שנוגעים לחופש הביטוי, עקרון השוויון, חופש הדת והמצפון, חופש התנועה. אם חוק יסוד הלאום היה עובר ברוב של 80 ח"כים, אני משוכנע שעיקרון השוויון החסר היה חלק ממנו היום. אני מאמין שבמקרה כזה, אגב, בית המשפט היה דוחה את העתירות לגביו על הסף ואומר, אני לא מתעסק עם חוקי יסוד, זה לא בסמכותי.
אם חוקי היסוד יעברו ברוב של 80 ח"כים בשיתוף פעולה של שני צידי הבית, יהיה לפוליטיקאים הבסיס החוקתי וגם הערכי לבוא לבית המשפט ולהגיד לו, עכשיו הגיע הזמן שתתערב פחות. עכשיו יש לנו יסוד לטעון נגד הלכת האדם הסביר, כי גם אנחנו האדם הסביר. עכשיו אפשר לפתוח את הדיון על זכות העמידה, מפני שלא נכון שהכל שפיט. ההחלטה האם למגן את הבתים בסדרות, למשל, לא צריכה להיות פסק דין של בית המשפט. זה לא נושא משפטי, זה נושא ביטחוני, זה נושא תקציבי, זה עיסוק בסדר העדיפויות הלאומי, זה בדיוק תפקידו של הדרג המדיני. אם נשנה את הדרך שבה אנחנו מחוקקים חוקי יסוד, אם נחוקק את החלקים החסרים בחוקה שלנו, חלק מהשינוי צריך להיות גם הדרך שבה ניגש בית המשפט לפסילת חוקים. בשלב הראשון צריך שיהיה רוב מיוחד בהרכב מורחב של שופטים כדי לפסול חוק. בעיניי המינימום הנדרש הוא שני שליש מרכב של 9 שופטים לפחות. זה יבהיר לציבור שמדובר בפסיקה שעברה שיקול דעת נרחב, שהחוקים אכן נבחנו בקפידה יתרה, שמדובר בהליך שיש בו קפדנות ויש בו זהירות ויש בו כבוד מחודש לרשות המחוקקת. השלב האחרון בתהליך הוא פסקת ההתגברות. אני תומך בפסקת התגברות, אבל אני מדגיש שוב, פסקת התגברות לא יכולה להיות עניין נפרד. אני לא מוכן שמחר פורום קהלת יודיע שאני תומך בעמדתם. זה מהלך שלם, ואנשי נתניהו לא יכולים לתלוש ממנו את הדף שנוח להם. גם בפסקת ההתגברות, כמו בחוקי היסוד, המפתח הוא שיתוף פעולה בין הממשלה לבין האופוזיציה. אם בית המשפט פוסל חוק של הכנסת, הכנסת תוכל לבטל את הפסילה ברוב של 70 ח"כים, ובלבד שעשרה מהם יהיו מהאופוזיציה. המספר הזה הוא שרירותי, אפשר כמובן לקיים עליו דיון, אבל הוא נראה לי המינימום ההכרחי כדי שנעשה צעד כל כך דרמטי. הכנסת לא אמורה להיות הפרשנית המשפטית של עצמה, זה לא תפקידה. המתח המובנה שיש בין הרשויות, שאיתו התחלתי, מחייב שיהיה לה כלי כזה, אבל הוא גם מחייב שהכלי הזה יופעל בזהירות וביראת כבוד ולעיתים נדירות ככל האפשר. אנחנו חיים בתקופה שבה אין זהירות ואין יראת כבוד. אז יש לנו תפקיד להחזיר את הזהירות ואת יראת הכבוד. אני לא בפוליטיקה כדי להיכנע להרגלים רעים, אני בפוליטיקה כדי לשנות אותם. כל מי שניהל מסע ומתן בחייו יודע שיש יתרון מובנה למי ששם נייר על השולחן עם הצעה. אז זו ההצעה שלי, ואני פה כדי לשמוע מכם איך מתקדמים מכאן. תודה רבה לכם. תודה רבה.